לא יכולים לקיים תורה ומצוות. והבן אדם בגלל האמת לא נברא. אמרנו, אם בעולם היה מאמץ את האמת ולא זורק את האמת ולא בורא את האדם, אז מה היה קורה? היה תורת האמת נעלמת. מלאכים לא יכולים לקיים תורה ומצוות. הבן אדם לא נברא בגלל האמת של התורה. נמצא על ידי האמת של התורה, נעלמת תורת האמת. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אז בשביל מה בעולם ברא את התורה? כדי ללמוד ולקיים, אבל אין מי שיעשה את זה. מלאכים לא יכולים, הבן אדם לא לקיים. בגלל מי? בגלל האמת של התורה שהיא אמרה שהוא עתיד לחטוא לפניו ולהרגיז אותך. אז תראו מה השם עשה. השם לקח את האמת, זרק אותו. ברוך השם, הבן אדם חי וקיים. קיבלנו תורה, לומדים ומקיימים תורה, אלא יש מה בעיה רציני שגם עושים עבירות? אומר הקדוש ברוך הוא, לזה יש לי פתרון. וכי על חינם נקראתי רחום וחנון? שמה נקראתי רחום? שאם אדם יחטא, יבוא יבקש סליחה, אני מוחל וסולח. העיקר שימשיך לשמור תורה ומצוות. שלא ייפול בדעתו מהעבירות שהוא עשה, שלא ייפול בדעתו ויפסיק לשמור תורה ומצוות ויחזור בשאלה חס ושלום. לא, תזרוק את האמת. מה האמת אומרת לך שעשית עבירות וזה אתה מגיע לחודשים קשים ומרים? תזרוק את האמת הזאת. אבל מה האמת הזאת רוצה ממך? שתתייאש, ותהיה גוי גמור עכשיו. אז מה עשינו בזה? אז תזרוק את האמת. ותמשיך אתה, תמשיך להתחזק באמת של התורה. רואים חזקיהו המלך. כן, חזקיהו המלך לא רצה להתחתן בגלל שהוא ראה שיצא ממנו מנשה. הוא לא רצה להביא כזה רשע גדול לעולם. נו, אבל זה היה עבירה חמורה מאוד. בפרט מלך, כתוב בתורה, ברור וברור, עכשיו שהוא לא מתחתן. העולם, כל היהודים יכולים ללמוד ממנו. חס ושלום, אם גם הם לא יתחתנו, אז מה יהיה? יהיה סוף פסוק, יהיה בסוף העולם גם. מי ימשיך על הדורות? מי יגיד שמע ישראל בדור הבא? מי יתעטף בטלית ותפילין? מי ישמור שבת? לא יהיה מישהי. בגלל שהוא לא התחתן, והעם יכולים ללמוד מזה, ועודם ישב ודגן אותו על פי דין תורת האמת, והגיע למסקנה שמגיע לו חייב מיתה ואין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק לעולם הבא. אז הקדוש ברוך אמר לנביא ישעיהו שילך להגיד לו את זה. הנביא בא למלך ואומר לו, צב לביתך, תשאיר צבא, המשפחה שלך, אחים ואחיות, כי מת אתה מעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. אומר לו המלך, הנביא, קלח אותה, תגמור את הנבואה ותצא מפה. כך גוקובלני מפי מאבות אבותיי, שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם שכוח. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו, לא, תעזוב. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל ימנע את עצמו מן הרחמים. פעם ששמעתי אחד הצדיקים שואלים, מה זה אומרים לנביא אמת, תצא, חוצפה. מה זה חזקיהו המלך ככה מדבר איתם? תגמור את הנבואה ותצא מפה. איזה מין הנהגה זו? אלא הוא קיים ותש לכם את הארצה. הוא למד מהקדוש ברוך הוא, וכל עוד שהנביא היה. הוא מסר לו מפי השם תורת אמת, שלפי דין תורה זה מה שמגיע לו. אם מת אתה ולא תחיה לעולם הבא. אז לא היה לו את האפשרות, לא היה לו פתחון פה לפתוח את הפה לקדוש ברוך הוא לבקש רחמים. רוצה לדעת את התורה, זה דבר מאוד חזק, אין משהו יותר חזק מהתורה. אם התורה אומרת עליך שאתה אבוד, מה אתה יכול לעשות עכשיו? עם מי תתווכח, עם מי תתמכר עכשיו? אין לך מה לעשות. הוא התבלבל, הוא לא יכל להתפלל, הוא לא יכל לפנות לרחמי השם, הוא ביקש והנביא תצא עכשיו. הוא קיים בזה ותש לכם את ארצה, ומזה האמת בארץ תצמח.
וישם חזקיהו פניו על הקיר, התחיל לדבר מקירות ליבו, עשה תשובה, קיבל עצמו שיתחתן, וברוך השם, נתבטלה גזלה. המשיך לחיות 15 שנה, וזכה לעולם הבא, וקיים את המצווה. ובסוף מנשה עשה תשובה, והוא יהיה ראש ישיבה לעתיד לבוא, לבעלי תשובה, כך כתוב. אז אם היה מקבל את הגזר דין, היה מת, ואין לו חלק לעולם הבא. שלא לכם? אז זה צריך ללמוד כל יהודי. ודאי אסור לעשות עבירות, וודאי אסור שיעבור זמן קריאת שמע ולא קראת קריאת שמע. אין פה שאלה בכלל. מה עושים למעשה אחרי שעובר מה שעובר? עובר מה שעובר, אז צריכים לעשות תשובה, אבל לא ליפול בדעת. תראו רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד מאוד חזק, שתבינו עומק העניין. זה עמוק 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 מאמצענו. הרי כמו שאמרנו, מלאכי השרת לא יכולים לקבל תורה. מה הסיבה שהם לא יכולים לקבל תורה? בגלל שאין להם יצר הרע. אתם שומעים? זה היסוד. איפה שאין יצר הרע, אין תורה. בתורה כתוב לא תרצח. צריכים יצר הרע לרצוח כדי להגיד לך לא תרצח. אבל אם אין מציאות של יצר הרע כזה, לא שייך להגיד לא תרצח. אם אין יצר הרע לאדם, מה שייך להגיד לו לא תגנוב. אין יצר הרע כזה בכלל. מה שייך להגיד לא תינף אם אין יצר הרע בכלל? מה שייך להגיד מדבר שקר תלחק אם אין יצר הרע? לכן לא תלך רכיל בעמך. מה שייך להגיד כזה דבר? אין יצר הרע כזה בכלל. לא קיים כזה מציאות בכלל. אז איפה שאין יצר הרע, רבותיי, אין שייך תורה, לא שייך תורה. איפה שאין יצר הרע, לא שייך תורה. מה הקושה? אני חושב שאלה בעניין זה, אחרי תחילת המתים, למשל, לא יהיה יצר הרע בעולם. אז אפשר להגיד, אחרי תחילת המתים מהתורה, הרמב"ם אומר, התורה לא תשתנה. הרמב"ם אומר, התורה לא תשתנה גם בעתיד לבוא. זה בגלל... אז אני אסביר לך. בגלל שאלפי שנים עם ישראל שמרו את התורה על ידי היצר הרע, אז זהו, זה אחר כך כבר יכול להיות. ובאמת כתוב, אז מי שיבוא לחזור בתשובה או להתגייר כבר לא יקבלו, בגלל זה ימים שהם בהם חפץ. מי יכול להיות מנוי בזה? מי שעבר את היצרים ונלחם, אז הוא יכול לזכות לתיקון העולם. אבל מי שלא, לא באמת. מבין? כן. כבוד הרב, שאלה לפני אהרון, אני לא אמרתי כלום, אני אמרתי מה כתוב. חשוב לדעת. שאין יצר הרע. אין תורה. אין מה? אין תורה. מדוע בעולמות העליונים צדיקים יושבים ולומדים תורה? אין יצר הרע, לכן הם לומדים תורה. אז הם זכו בעולם הזה עם היצר הרע. שאלת אותו שאלה בעצם, זה אותו תירוץ. בגלל שהם זכו ללמוד תורה מתוך הבחירה, מתוך היצרים, עכשיו זוכים כבר ללמוד את התורה בתיקון. אבל קיום תורה באמת אין שם. הם לומדים תורה, אבל הם לא מקיימים תורה. אולי בגלל שבמתים תורה. כן, כן. תודה, כבוד הרב. בבקשה.